זאת טבעת שאימא שלי, יש פה ראשי תיבות, מניה וגמן, שבאתי לאושוויץ, נורא בכיתי וביקשתי שישירו את הטבעת, והצלחתי לשמור עליה, ויש לי את זה עד היום, ואני לא מורידה בחיים את הטבעת הזאת. זה הדבר היחידי, מה שיש לי מאימא שלי. אני גם מאמינה שדרך הטבעת הזו, הרוח של אימא שלי שומרת עליי. הייתי מבולבנת, סך הכל הייתי בת 19. לא ידעתי לאן הגעת, מי יודע מה זה אושוויץ. התמזל מזלי שנבחרתי למיין את המזוודות שאנשים הביאו. כשפירקנו את המזוודות, לימדו אותנו בדייקנות לארוז את זה. לקחתי סכין או סכין גילוח, כי היו, וכל פריט שעבר דרך היד שלי, גזרתי שלא השתמשו בזה. זה סיפק לי את הנפש שהתנקמתי. בשנת 1943 סיפרו לי שתפסו את המחתרת של אזור קרקוב. ואז אמרתי, אני חייבת להתגנב בשביל לראות מי הגיע. אולי אני מכירה מישהו. באתי לשם ומצאתי כמה חברות, רובם עם דזינטריה, עם שלשולים. זכרתי בתור נערה שדיברו שמי אורז עוצר שלשולים. היה לי אורז והבאתי להם מי אורז, וחלק מהם שרדו. וזה סיפק לי את הנפש, שאני לא רק לעצמי, אני גם לאחרים. הגרמנים לא ויתרו עלינו, הם הצידו אותנו צעדת המוות. ואני הגעתי למחנה ברגן-בלזן, ושם הייתי עוד 3 חודשים. לא היה לי שום מחשבה למקום אחר. הרי מילדות רצינו לפלסטינה. התחתנתי עם בעלי רודי ליפצ'ר, לא יכולנו להביא ילדים, אז ביקשתי אותו שיסכים שנאמץ ילד. הילדה הזו היום בת 50 פלוס, ויש לי 3 נכדים. החלטתי שאני אבנה לי משפחה, ומאוד הצלחתי.